אז אנחנו בעוד שיעור שעוסק בטבע שבסיסה הוא ריבוע. הקישור שלנו מצלמת, אנחנו מתחילים, הבסיס של טבע, A, B, C, D, A תג, B תג, C תג, D תג, בסדר? הוא ריבוע, שאורך צלו 12 סנטימטר, אז זה ריבוע, הבסיס זה ריבוע. כל הצלות של הריבוע שוות, אז זה 12, 12, 12. ועכשיו, אלכסון הטבע יוצר זווית בת 70 מעלות עם בסיס הטבע. זה עוד פעם זווית בין ישר למישו, בין ישר לבסיס. רק מה צריך לזהות מי זה האלכסון הטבע. וזוכרים, בשיעור הקודם אמרנו שהאלכסון הטבע הולך מקודקוד אחד למטה עד קודקוד שני למעלה שנמצא מולו, מהצד השני. אז אפשר להעביר כמה כאלה. למשל, יש לנו את A טאג, את A, C טאג. יש לנו את B, D טאג. בואו ניקח את B, D טאג. בסדר? ניקח את B, D טאג. נעביר אותו. נעביר אותו, אולי נחליף צבע רגע. שימו לב, הנה אלכסון הטבע. כמו שאמרתי לכם, יש כמה כאלה, אני בחרתי את זה. הזווית בין אלכסון הטבע שבחרנו, B, D טאג, לבין הבסיס היא 70 מעלות. בואו נאתר את הזווית. נקודת החיבור בין הישר למישור זה זו. לך עד קצה הישר, הורד 90 מעלות, הנה זה זה, זה 90 מעלות, אין ברירה, זה גובה הטבע, זה 90 מעלות עם הבסיס. וסגור. בואו נוציא את זה. זה B, זה D, זה D טאג, זה 90 מעלות, זה סגור. זוכרים? זה הסגור. אז הזווית היא בין הסגור לבין הישר. והיא שווה 70 מעלות. מה אומרים לנו? חשב את נפח הטבע. מהו נפח הטבע? שטח הבסיס כפול גובה. שטח הבסיס, לא בעיה, זה ריבוע. שטח של ריבוע זה צלע בריבוע. כפול גובה. מה זה גובה? זה CC טאג, BB טאג, AA טאג או DD טאג. וזה נוח לנו. הנה, זה הגובה. אם נמצא אותו, נדע את נפח הטבע. רק מה? חסר לנו צלעות. אז בואו נסתכל רגע על הבסיס. הנה הבסיס A, B, C, D. A, B, C, D. זה אמרנו 12 ו-12. שימו לב שאם אני עושה גם 12, אם אני אמצא, אני אמצא את BD, אני אוכל להביא אותו לפה, ואז בעזרתו למצוא את DD טאג. איך אפשר למצוא את BD? בעזרת פיתגורס. אנחנו פה בבסיס, זה ישר זווית, אז BD טאג, BD בריבוע שווה ל-12 בריבוע, ועוד 12 בריבוע, שזה 288. אז BD שווה לשורש. BD שווה לשורש 288. נחשום את זה. זה 12 שורש 2. בסדר? פיתגורס. 12 שורש 2. אז יש לנו את זה. 12 שורש 2. אנחנו רוצים את הגובה, אז נשתמש בטנגנס. למה? ניצב מול וניצב ליד. טנגנס 70 שווה ניצב מול D. D טאג, שאותו אנחנו צריכים, חלקי ניצב ליד. אז D, D טאג, אתה שווה לטנגנס כפול זה. 12 שורש 2 כפול טנגנס 70. יוצא 46, בסדר, זה מסתדר עם המספרים, 46 נקודה 6.2. 46.62. אז נפח, ווליום V, זה שטח הבסיס, שטח הריבוע, 12 בריבוע, כפול הגובה של הטבע. שווה. כפול 144, עושה 6,714.17 סמק, סנטימטר מעוקב, סנטימטר קוב. וסעיף ב' אומרים לנו, חשב את נפח הפנים של הטבע. שטח הפנים של הטבע. ומה אמרנו? שטח מעטפת זה הקירות, הפירות הצדדיות. ושטח הפנים, שטח הפנים זה הקירות, ופלוס הבסיסים, הרצפה והגג. אז בשאלה הקודמת אמרנו שהיות וזה ריבוע, הבסיס של הטבע הוא ריבוע, אז הפאה הזו, והפאה הזו, והפאה הזו, כולם אותו שטח, כי לכולם יש אותו רוחב ואותו גובה. כולם יש רוחב 12 וגובה 46.62. אז יש ארבע קירות כאלה. כל קיר השטח שלו 12.
אורך כפול רוחב, זה כמה קירות כאלה? יש ארבע הצדדים. אם נחשב את זה דרך אגב, זה שטח המעטפת. רוצים את שטח הפנים? בואו נוסיף את הבסיסים. הבסיסים, מה שטח הבסיס? זה השטח של הריבוע. 12 כפול 12, או 12 בריבוע. כמה בסיסים כאלה יש לנו? אחד, שתיים, בסיס עליון, בסיס תחתון. אז שוב, זה רק הקירות הצדדים, הפירות הצדדיות, זה נותן לנו שטח מעטפת. אם נוסיף את הבסיסים, קיבלנו את השטח פנים. אז 4 כפול 12 כפול 46.62, זה הקירות, ועוד 2 כפול 144. זה יוצא 2,525.76, לא לשכוח שעדיין זה שטח, ולכן זה יהיה בסמר. זה הכל חברים, בשיעורים האלה לומדים מושגים, להכיר, אתם רואים כבר מתחדד הקטע הזווית בין ישר למישור, מתאמנים, מפנימים מה זה טבע וכו' וכו'. אני יודע לכם, תעשו לי סרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.